ובינתיים בשגרת קורונה, המשאב החשוב ביותר שיביא לדחיית הגל השני הוא מסכות הפנים. את המסכות הכירורגיות כמעט ולא ייצרו בישראל. מפעל סופרגום שמתמחה בשגרה בייצור מסכות אבח נענה לאתגר של משרד הביטחון, הטיס קווי ייצור מסין, גייס עובדים ופתח מפעל חדש בתוך מפעל. נרימים. במוצר הזה לפחות, ואני חושב שאפשר לעשות את זה בעוד מוצרים, העצמאות היא עצמאות מוחלטת. להבין את הצורך שלנו, של המערכת, לעמוד בלוז ולספק, זה באמת מדהים ומעורר הערכה וכל הכבוד. עכשיו נשאר לייצר ועשות את זה כמו שצריך. טוב מאוד שלא חיכו לגזירת הסרט, אלא כבר מייצרים את המסכות הנהדרות האלה, שעומדות דרך אגב בכל הסטנדרטים הקפדניים ביותר של משרד הבריאות, ומגינות עלינו כשאנחנו עוטים את המסכה ועל אלה שסובבים אותנו.